קריאה נאמנה! קהל מעורר! עושה קריאה! לא! שינו לך קופסה! מה קורה? מר שלם! אני נכנס לתמונה! אני מוכר לך! לא יעזר לבטלה! אומר בורא עולם! אני מוכר לך! ערב רב לכל היקר לי! לא בחו, לא רואים מה! אין מי שיגיד לכם את האמת! תקרא לעבירה בשמה! רוצה לקחת את זה! תקרא קנה אליי את השם! ביפה! זו! תשובה! דמיון יהודי! הרב יגר אמן! הוא מסכן את חיי! אני אמרתי את שלי! אומר לו בראונה! לנצח טיטו! לנצח! אחד שיש לו חייפה! יחיים לשרוף אותם בבית! אתה יוצא מכאן כאילו לא חטאת מימיך! הזוג הזה לא נחזור! אחד הזמרות המפורסמות! תגידו אמן! אני לבדותי! בכל היקר לי! כסף! אבא! כן, משיכם! מחלות! בתי חולים! קיום לב! להתעורר עם ישראל! לעשות מקומה! אנשים רדומים! מפרישות חלב! החיים על השמע! בהמה! חיה! דיבר לא דיבר! תפסיק חינאת עמו! ומה את עושה? ידבר את זה נשאר! ספר תורה נכנס! ספר תורה! שקל! על שנאת חינם! איזה עוול מצאתם לי! טועה! אם לא היה כתב! לא הייתי אומר! וואו! אבל הסוף שלי! לא ישכח! אתה מדבר! האוכל פרי עולם! ומעט תישארו הולך! אבל שקט! אני אוהב אותו! קיפה! אוי! אח! באתי ביפה! אין מצווה! אין דבר! אומר בורא עולם כתב לך לעמוד יומה! חטאותיך לא אזכר! אחרון הקמצא בקמצא חרו! בקלה! ולא חילאתי! תשימו לך! אחת חילוני! שקט! הרואים! שלך! הרבה שקט! קמת שם! טיפש! נורא! שנייה! בוגד! ציצה! למה? חולני וחולה! בית הזה! איפה התמונה? אמר רבי יוחנן הנוער! איזה רבני! את יוצאת! שבדוק! שונה! למה נתן לך גור? חצי! תוכל בדרך! לבירה! יקי! הוא רוצה! אין לך חלק! one way ticket! אמך את דרך הרבני! מתי? ענה אדוני! יענה! מתי? אבא! שתף איתנו פעולה! מה את עושה? שבועיים! פתח תקווה! עיניים אדומה! כן. תעשי את הרגליים שלה! זהו! שימו לב! הילדה על כיסא גלגלים! על חוק! אירועים מעורבים! הרב יגני ביד! אוי! בורא עולם! פרח! למה היא פרח? דסקה! חבר'ה! היה פרח! אבל אם האלה אמא! אבא תודה! שומר רבה! קראת נשיכה! התברך! אחרי הקופה! שם! קבר! סייפה! אוי! זה לא נושש! אני נותן! נשמע שמה! עולה לה! אדם שיסתכל על אישה! אותה שלה! איזה מגע! שוטה! אין יפה כמו אמא שלך בעולם. אמת! שבועיים יש לי לחיות.